The 9000 series is the most reliable computer ever made. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error. כשאתה מנסה לחשוב איך תוך 10-15 שנה אתה משפיע בצורה חיובית על מיליארד איש, אחד הדברים שאתה צריך לקחת בחשבון זה איזה טכנולוגיות יהיו זמינות עוד 10-15 שנה. לפני 50 שנה דיברו על שחמט כאיזושהי יכולת אנושית אסטרטגית מורכבת שמחשב בחיים לא יוכל לפתור. היום אין משחקים של אדם מול מחשב כי אין טעם, ברור שהמחשב מנצח. איך אתה ממציא משהו שהוא יותר חכם ממך, אבל במלוא מובן המילה? זאת אומרת, לא רק עם כוח חישובי. אני חושב שאין אדם אחד על הפלנטה שמבין לגמרי את כל הטכנולוגיה שיש פה, אוקיי? מסכימה איתך. הוא סביר להניח שצריך כמה עשרות דוקטורים או פרופסורים להבין בדיוק איך עושים את הפלסטיק הזה ואת הצבע הזה והחומר של הזכוכית, אבל אנחנו פיתחנו באנושות ובמדע שיטות ליצור ביחד משהו שהוא יותר מורכב ממה שכל אחד באופן אינדיבידואלי מסוגל לעשות. יש פה גם עניין של אנשים מאוד חכמים, אבל גם יש להם כלים מאוד מאוד חזקים לתקוף את הבעיה, אוקיי? ואז אנחנו לאט לאט לומדים לעשות facial recognition, כלומר לזהות מי הבן אדם, לאט לאט לזהות הבאות, אנשים עובדים על זה וזה כבר עובד לא רע, אוקיי? והדברים האלה משתפרים. לדוגמה, הפרויקט נטל של מייקרוסופט זה הדבר מאוד מרשים מהבאות שם באמת, מגוון הבאות. הטכנולוגיה מתקדמת, אני חושב, הרבה יותר ממה שאנשים קולטים. כמות המשאבים שנכנסת היום להבנה של המוח היא אדירה. יש משהו כמו 20 מיליארד דולר, פתחו עכשיו סדרה של מרכזים למדעי המוח ברחבי העולם. אז ההערכה שלך שבסופו של דבר המאמץ המשותף הזה יוביל כן לאיזושהי הבנה? אני לא יכול לחשוב על סיבה למה לא. זו מערכת סופית, אנחנו יודעים כמה תאי עצב יש שם, כמה חיבורים יש שם, כן? עכשיו, את יודעת מה יותר מזה, הקוד הגנטי האנושי, כן? אתה יודע, הסביר טוב. אז יש שלושה ג'יגה בייס פיירס, אבל אם אתה מעיף את כל הג'אנק די.אן.איי שלא משמש לשום דבר ואתה עושה לזה זיפ ופה ושם אתה מתחת ל-100 מגה. כנראה ניתן לתאר אינטליגנציה אנושית ב-100 מגה. אם אתה רק יודע איזה 100 מגה. Okay? זה מאוד humbling. עכשיו, יש גם עוד נקודה. יכול להיות שבשביל לייצר אינטליגנציה לא צריך להבין הכל לגבי האינטליגנציה האנושית. אוקיי. אני לא מחפש ליצור סימולציה עצב של מוח אנושי. זה לא מעניין אותי. אחד הדברים שמעניינים אותנו יותר זה להבין מבחינה לוגית מה עושה כל חלק, איך החלקים מדברים את האנושי, ולבנות מודל שעושה אותו דבר, אבל לא חייב לעשות אותו דבר באותה צורה. וזה גם מפשט, כי הביולוגיה היא מאוד מטיבה, מאוד מלוכלכת. את יודעת, מדע, הכל נוסחאות וזה, והכל מדויק. הביולוגיה לא עובדת ככה. את העצב הולכים לאן שהם הולכים, קרוס אוברים ושום דבר לא עובד בדיוק. עכשיו, יכול להיות שהאינטליגנציה האנושית מבוססת על איזושהי תופעה נורא נורא עדינה שקשובה לדברים האלה שיהיה לנו נורא נורא קשה לפצח. ואז מה? אז ייקח יותר זמן. אבל בסוף יפתרו את זה, זה לא. אוקיי, אז אתה יודע מה, בוא... אפשר לעשות היום סריקת מוח ולגלות האם סביר שבן אדם יהיה בן אדם ספיריטואלי. כי אנחנו יודעים שיש אזור במוח שאחראי לחוויה הרגשית של ההתעלות, של ההתגלות האלוהית, או דברים כאלה של חוויה דתית, כן? אפשר לקחת שדות מגנטיים ולדגדג לך את האזור הזה. ואם אתה אדם שיש לו כזה אזור מפותח, אתה תחווה חוויה דתית. מה אתה חושב שהדילמות המרכזיות, נאמר, והגענו באמת fast forward 50 שנה או כמה שזה ייקח, והגענו לרגע שבאמת יש מחשבים שהם מאוד אינטליגנטיים? אוקיי, אז רק דבר אחד שכן חשוב להגיד, הסינגולריטי זה לא רק סביב מחשבים מאוד אינטליגנטיים. אוקיי. זה גם סביב הטשטוש של הגבול בין אדם למכונה. ומה קורה עם תוספת ממוכנת לאינטליגנציה אנושית? וזה בכלל בלי להתחיל לדבר על מה קורה עם מדע הרפואה, והאם הגוף שלנו ייראה באיזושהי צורה דומה. אני חושבת שאפילו שהיה בפרויקט נטל, שזה, אתה יודע, באמת דוגמית פצפונת, יש משהו, הפחות עבורי, ממש מבהיל, בילד הזה שממול, שמגיב לבחורה ונראה כל כך אנושי.
זאת אומרת, זה כבר הטשטוש הזה בין מה אמיתי או מה מציאות ומה לא מציאות. מה זה בכלל מציאות בסיטואציה כזו? ההרגשה שלי לפחות, זה שבתחומים הטכנולוגיים אנחנו רצים קדימה הכי מהר שאנחנו רק יכולים, בלי קשר לכל שאלה אחרת. הטכנולוגיה מאיצה אקספוננציאלית, החשיבה האתית והחברתית לא מאיצה באותו קצב, אולי גם מאיצה כי אנחנו יותר מתקשרים ויותר מדברים והאינטרנט וכל, אבל זה לא אותו טיימסקייל. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעבור פה כמה מהפכות מחשבתיות מאוד עמוקות בשביל להיות מסוגלים כדי להתמודד עם המהפכה הטכנולוגית הזאת, ואין לנו זמן. המהפכה הטכנולוגית לא תחכה להבשלה המוסרית, האתית, החברתית. אני חושב שאחד הקשיים, לכן זה גם נקרא סינגולריטי, אין לנו את הכלים לדון בצורה אינטליגנטית לגבי מה יקרה אז. זה כל כך זר וזה כל כך שונה. אני כן מרגיש שאני יכול לדבר ואולי אפשר לעשות משהו בדרך לשם. ולנסות שנגיע לנעלם הגדול הזה, לפחות נגיע בצורה יותר נכונה.